פרק י"ג. בן חכם מוסר אב, ולץ לא שמע גערה. מפרי פי איש יאכל טוב, ונפש בוגדים חמס. נוצר פיו שומר נפשו, פוסק שפתיו מחיתה לו. מתאווה ועין נפשו עצל, ונפש חרוצים תדושן. דבר שקר ישנא צדיק, ורשע יבאיש ויחפיר. צדקה תיצור תם דרך, ורשעה תסלף חטאת. יש מתעשר ואין קול, מתרושש והון רב. כופר נפש איש עושרו, ורש לא שמע גערה. אור צדיקים ישמח, ונר רשעים ידעך. רק בזדון ייתן מצה, ואת נועצים חכמה. הון מהבל ימעט, וקובץ על יד ירבה. תוחלת ממושכה מחלה לב, ועץ חיים תאווה באה. בז לדבר יחבל לו, וירא מצווה הוא ישולם. תורת חכם מקור חיים, לסור ממוקשי מוות. שכל טוב ייתן חן, ודרך בוגדים איתן. כל ערום יעשה בדעת, וכסיל יפרוס איוולת. מלאך רשע ייפול ברע, וציר אמונים מרפא. רש וקלון פורע מוסר, ושומר תוכחת יכובד. תאווה נהיה תערב לנפש, ותועבת כסילים סור מרע. הולך את חכמים יחכם, ורועה כסילים ירוע. חטאים תרדף רעה, ואת צדיקים ישלם טוב. טוב ינחיל בין אבנים, וצפון לצדיק חיל חוטא. רב אוכל ניר ראשים, ויש נספה בלא משפט. חוסך שבטו שונא בנו, ואוהבו שחרו מוסר. צדיק אוכל לשובע נפשו, ובטן רשעים תחסר.